משתמשים בפטל כחומר גלם לסלים ודברים כאלה שהוא... פטל יש בכל מקום, ליד מים, גם לא תמיד שמי תיום גבוהים, מאוד קל לעבוד איתו, אבל יש לו בעיה, יש לו קוצים. איך משתמשים בו בגבעולים הארוכים שלו? לוקחים גבעול, לוקחים חתיכת אור, תופסים וטיפה שוברים את הקוצים, צריך אור. רואים? זה נמרח. ואז אני יכול לתפוס, ובניגוד לתנועה של הצמיחה של הקוץ, אני דוחף את זה למטה ושובר את כל הקוצים כמה פעמים. זה לא אומר שהדבר הזה יהיה חלק לגמרי, אבל מצד שני, לא תהיה לי בעיה אחרי זה לעבוד עם הפטל. ואז, אני מגיע עד הקטע התחתון, אתם רואים פעם פעמיים, זה כבר חלק, אתם רואים, לא קורה כלום. ואז אני חותך, ויש לי פטל, פתיחת ענף שהוא מאוד מאוד גמיש יחסית. והשלב הבא, בסרטון הבא, אני אראה לכם, אתם רואים, הוא מתגמש בלי בעיה. בסרטון הבא אני אראה לכם איך מאבדים אותו עם שבירות קלות, ואפשר ממש להפוך אותו ליותר סיבים שמרביצים. ואז אפשר לבנות ממנו כל מיני דברים, כמו סלסלה, מלכודות דגים ודברים אחרים. זה עבודה עם פטל, רק הבסיס ההתחלתי.